לוטרי ה-NBA התקיים בערב יום ראשון, ואטלנטה הוקס הופכת להיות הקבוצה עם הסבירות השנייה הכי נמוכה בהיסטוריה שמצליחה לזכות בלוטרי, עם 3% בלבד, ומנחיתה את הבחירה הראשונה בדראפט. לדבר הזה יש לא מעט משמעויות עבור לא מעט קבוצות, ותכף נעבור גם על הסדר, מי הזוכות והמפסידות מהלוטרי הזה, ומה המשמעות לקראת ההמשך גם מבחינת הוויזארדס ודני אבדיה. אבל לפני שהם מבינים את ההשלכות, צריכים להבין איך הלוטרי עובד. עשיתי סרטון נפרד שמסקר בצורה מאוד קצרה בשתי דקות איך הלוטרי עצמו עובד, ומה הסבירות של כל קבוצה להנחית גם את הבחירה טופ 4 וגם את הבחירה הראשונה. לאטלנטה, לדוגמה, היה סיכוי של פחות מ-14% לנחות בטופ 4 ו-3% להנחית את הבחירה הראשונה בדראפט. זה מצחיק כי בסרטון הכנה דווקא דיברתי עליהם בתור הקבוצה שאם יתצליח להיכנס לטופ 4 פתאום זה יכול לשנות לטעונה סתם בתור איזה דוגמה, וזה בדיוק בסוף יצא הקבוצה שהצליחה להשתחל לרביעה הראשונה ועוד למקום הראשון. וגם פתאום קבוצה, סתם אני אומר, כמו אטלנטה, שכרגע יש לה רק 3% להשיג בחירה ראשונה, אבל יש לה הסתברות של אזור ה-14%, סתם דוגמה, לקפוץ לטופ 4, זה יכול לשנות לה את כל העונה, זה יכול לתת לה פתאום נכס משמעותי הרבה יותר, אבל היא לא היחידה עם הסבירות הנמוכה, גם ברוקלין, שימו לב, שהיא אחת המפסידות הגדולות, הצליחה להשתחל כאן לטופ 4, ובעצם הבחירה שלה עוברת ליוסטון. עכשיו, כשמדברים הרבה פעמים על בחירות סיוב ראשון שהן מוגנות, אנחנו מדברים בדיוק על הדבר הזה, על בחירה שאומרים שהיא מוגנת בטופ 6, טופ 10, טופ 8, זה אומר שאם הבחירה נופלת ברביעייה הראשונה, בשישייה הראשונה וכן הלאה, אז היא מוגנת. ודוגמה קלאסית לכך, ואחת המפסידות הגדולות בלוטרי הזה, זו טורונטו, שיש לה בחירה שמוגנת בטופ 6, זאת אומרת היא העבירה בחירת סיוב ראשון לסן אנטוניו שמוגנת בטופ 6. עכשיו העניין הוא שבגלל שגם ברוקלין קפצה מעליה 6 מקומות קדימה וגם אטלנטה קפצה 9 מקומות קדימה, היא בעצם דחקה את טורונטו מהבחירה השישית שהיא הייתה מגיעה אליה במידה והיא לא הייתה נכנסת לטופ 4, ואף קבוצה שאחריה בסדר בחירות לא הייתה מקבלת את אחת מהבחירות הראשונות, היא הייתה מקבלת את הבחירה השישית ובעצם בוחרת בשישייה הראשונה, הבחירה הייתה נשארת של טורונטו. ברגע שהבחירה מוגנת בטופ 6 והיא נצאה מחוץ לטופ 6, היא עוברת כרגע לסן אנטוניו, שזה אומר שטורונטו היא אחת המפסידות הגדולות, וסן אנטוניו בהמשך לשנה שעברה היא אחת המרוויחות הגדולות בדראפט, כי סן אנטוניו בעצם הרוויחה פעמיים בלוטרי הזה, אמנם לא בענק, אבל הרוויחה גם את הבחירה הרביעית בדראפט, הייתה אמורה לבחור במקום החמישי, לפחות לפי הסיכויים אתם יודעים של היחסים לפני הלוטרי, אז היא עלתה, קפצה מקום אחד למקום הרביעי, ומקבלת עוד בחירה במקום השמיני, מה שנותן לה הרבה מאוד לברג', הרבה מאוד יתרון, ופה הנקודה המרכזית שאני חושב שכולם קצת מפספסים שמדברים על דראפט חלש, כי הרבה מדברים על זה שהשנה אין בחירה ראשונה ברורה בדראפט, יכול להיות שחקן שהוא יבחר בבחירה הראשונה או בבחירה השביעית, וזה הרבה תלוי סיטואציה, איזה קבוצה מעדיפה, איזה שחקן, אבל יש הרבה יתרון בלבחור גבוה, גם עבור אטלנטה מן הסתם וגם עבור וושינגטון. וזה נכון שאין לנו שחקן כאן ברמת הוומבניאמה בדראפט הזה, אבל יש כאן שחקנים עם פוטנציאל יפה מאוד שיכולים לעשות הרבה רעש בליגה. השאלה היא שוב איזה קבוצה רוצה לעשות איזה מהלך. וושינגטון לדוגמה כבר דווח שמחפשת עוד בחירת סיבוב ראשון בשביל לעשות עליה טרייד. עכשיו, עוד לפני שבכלל הגענו לדראפט עצמו, כבר דווח שיוסטון, שזכתה בבחירה השלישית בדראפט, מחפשת לעשות איזשהו טרייד על הבחירה השלישית. תחשבו על זה, זו קבוצה שניסתה לנצח השנה, ניסתה להגיע למשהו, לעשות משהו יפה, לא הצליחה להיכנס לפליין, ועדיין זכתה בבחירה השלישית בדראפט ומחפשת לעשות עליה טרייד בשביל שחקן יותר מוכן שיעזור לה לנצח, כי המטרה שלה כרגע זה לא לפתח צעירים, יש לה מספיק צעירים מבחינתה, היא רוצה שחקן מוכח שיוכל לעזור לה בפן המיידי. אז על פי השמועות, כבר יוסטון בשוק הטריידים, וממפיס מחפשות לעשות טרייד על הבחירות דראפט שלהם, ואני רוצה רגע להזכיר לכל מי שלא יודע, חלון הטריידים ב-NBA כרגע פתוח, למעט הקבוצות שמשחקות בפלייאוף, כל הקבוצות יכולות לעשות טריידים ככל העולה על רוחן, בדרך כלל זה לא קורה בשלב הזה של העונה, אבל עדיין הוא פתוח וזה יכול לקרות כרגע. אז על פי הדיווחים, גם יוסטון מחפשת טרייד, גם ממפיס מחפשת טרייד, הלייקרס עם הבחירה ה-17 שלהם, גם כבר על פי הדיווחים רוצים לחפש לעשות עליה איזשהו פליפ ועוד טרייד, מה שאומר שאם יש כל כך הרבה קבוצות שרוצות לעשות טרייד על הבחירות סיבוב ראשון שלהם כדי לנצח עכשיו, זה הזמן אולי לעשות טרייד על קוזמה, והוויזארדס, אנחנו תכף נדבר על זה ועל ההתאמה של השחקנים שיכולים להגיע אליהם, ולמה לדעתי זה באמת הזמן שהוויזארדס חייבים לממש את קוזמה בתמורה ללפחות בחירת סיבוב ראשון אחת בדראפט הזה. אז כמובן שמבחינת הזוכות, אטלנטה היא הזוכה הגדולה, וכרגע, במיוחד אחרי שהם רצו לפרק את כל החבילה וחשבו גם להעביר את טרי יאנג בטרייד, יכול להיות שזה טורף את כל הקלפים, ומצד אחד יגרום להם או לעשות טרייד על הבחירה בשביל להביא שחקן ברמת הספק אולסטאר שהם חושבים שיכול לעזור לטרי יאנג לנצח עכשיו. אני לא חושב, אגב, ששחקן כמו קוזמה בכלל קרוב למדד הזה, לדעתי יהיה להם מאוד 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 קשה למצוא, או שהם אומרים אוקיי, זה הזמן הקלאסי שלנו לפרק את החבילה ולעשות איזשהו טרייד על שחקן כמו טרי יאנג, אולי אפילו סתם אני זורק לקבוצה כמו יוסטון, ולהביא עוד את הבחירת שלישי וכן הלאה. ולכן הלוטרי זה יום מאוד מאוד משמעותי ב-NBA להרבה מאוד קבוצות. אז אטלנטה באמת הזוכה הגדולה, מעניין מאוד לראות מה הם יעשו עם זה.
קשה מאוד לנבא. הוויזרדס נשארו במקום שלהם ולא זזו לא למעלה ולא למטה, וזאת מבחינתי זכייה, כי מבחינתם הם יכלו לרדת כאן גם עד למקום השישי בדראפט, ולהישאר במקום השני נותן להם יתרון בכל מה שקשור למסע ומתן בנוגע לשחקנים ובנוגע לבחירות דראפט. יש הרבה קבוצות, כמו שאמרתי, שרוצות להיפטר מהבחירות דראפט שלהם, ואני לא פוסל גם סיטואציה שבה הוויזרדס לא אוהבת איזשהו שחקן אחד ורוצה למלא את השורות שלה בהרבה שחקנים צעירים טובים שהשכר שלהם הוא נמוך יותר. כי אני רוצה להזכיר שכמו שאתם רואים כאן על גבי המסך, לבחור את הבחירה השנייה בדראפט אומר שאתה צריך לשלם לה כבר כמעט 9.5 מיליון דולר כבר בשנה הראשונה, לעומת נגיד אם הם עושים בחירה טרייד דאון ובוחרים את הבחירה השביעית והעשירית, סתם דוגמה, או ה-7 ו-14 כמו שיש לפורטלנד, וביחד הם ישלמו לשני שחקנים צעירים בערך את העלות של בחירת סיבוב ראשון במקום השני, שזה אגב דבר ששווה לשקול אותו. האם הוויזרדס רוצים להעמיס את הקבוצה שלהם בצעירים קצת אוקלאומה סטייל ולהשיג הרבה בחירות סיבוב ראשון, והשנה זה דראפט שהרבה קבוצות לא מאמינות בו בתור דראפט עמוק מאוד או בתור דראפט איכותי מאוד. אם הוויזרדס חושבים שיש להם כמה שחקנים שהם רוצים, יכול להיות שזה יהיה דראפט כן איכותי עבורם, כי המטרה זה להעמיס בכישרון צעיר, אז יכול להיות שיהיה שווה להם. סתם דוגמה, אם פורטלנד מאוד מאמינה באחד השחקנים שנמצאים במקומות הראשון שני, אז יכול להיות שהיא תרצה לעשות טרייד על בחירות 7 ו-14 פלוס עוד איזה שחקן צעיר או עוד איזה שחקן מוכח שהוויזרדס ירצו. בנוסף, עוד דבר שצריך לשים לב אליו, הוויזרדס בשכר של שנה הבאה כבר מחויבים על 129 מיליון דולר. צריך לשים לב לעובדה ל-NBA יש תקרת שכר, אבל יש לו גם רצפת שכר. זאת אומרת שהוויזרדס חייבים לעמוד גם בשכר מסוים שהם משלמים לשחקנים שלהם בתחתית, אחרת הם משלמים מס פשוט על זה שהם לא משלמים מספיק לשחקנים שלהם. ולכן, שחקן כמו ג'ורדן פול, אני לא חושב שאף קבוצה כרגע תרצה אותו, הוויזרדס תקועים איתו, אני קשה לראות איך הם מעיפים אותו בזמן הקרוב, אבל קייל קוזמה, במידה והם מעיפים אותו, כמו שאמרתי, הם צריכים לראות שהם מביאים מספיק כסף בתמורה. אבל ה-23.5 מיליון שהם משלמים לקייל קוזמה, אני לא חושב שזאת תהיה כזאת בעיה למצוא תחלופה עבור הכסף שלו. זה פשוט שווה לציין את זה, כי כרגע אם הם מוסיפים עוד 9.5 מיליון עם שחקן בבחירה השנייה, יש להם עוד שחקן בחירת סיבוב ראשון בסוף הסיבוב הראשון, והם רוצים להביא לפחות עוד בחירת סיבוב אחת, אז יכול להיות שיהיה פה עומס קצת על השכר, אז יהיה פה משחקי שכר שהם יצטרכו לעשות, כי לדעתי הם לא ירצו לעבור את ה-130 מיליון, הם ירצו לעבור את הרצפת שכר, אבל לא לעבור גם הרבה מעבר לזה בשביל לא לשלם סתם יותר מדי כסף. זה היתרון שיש הרבה שחקנים שהם בחוזים מאוד מאוד נוחים כאן, בין אם זה ג'רארד באטלר שחתם על חוזה מינימום לעוד שנתיים, ומורוי שחתום לשנה הבאה, ווקסביץ' שחתום לשנה הבאה, פטריק בולדווין, כמובן ג'וני דייביס וקיספרט, שעל חוזה רוקיז, ובילאל קוליבאלי. בנוסף, לנדרי שמט חתום גם לעוד שנתיים, 11 מיליון, זה שכר שהוא מאוד מאוד נוח, בטח לקבוצה כמו הוויזרדס, ואולי לעשות עליו עוד טרייד במהלך העונה, אולי אפילו בדראפט. מרווין בגלי, 12.5 מיליון, ורשון הומס, יש לו אופציה שחקן על כמעט 13 מיליון דולר, אני מאמין שהוא ירים אותה, אני מאמין שהוא ישתמש בה, אני לא חושב שקבוצה אחרת תשלם לו את הסכום הזה. מעבר לזה, אם אנחנו מסתכלים בצורה הפרובינציאלית ביותר, ומסתכלים רק על האינטרס של דני אבדיה, יכול להיות שהבחירה השנייה זה אחד הדברים הגרועים שקרו לו במהלך הלוטרי הזה. תכף אני אסביר, כי אני אראה גם את השחקנים שיש במהלך הדראפט השנה, שאחד מהם אגב נפצע, מה שמוריד את האפשרות שהוא יגיע לוויזרד, אבל תכף נדבר על זה. נמשיך לזכור כאן רגע לשנייה את כל הקבוצות. אז יוסטון כמובן הזוכה, סן אנטוניו הזוכה, דיטרויט המפסידה הגדולה, סיימה עם מאזן נוראי ושוב לא הצליחה לזכות בשום דבר, בוחרת רק בבחירה החמישית, ששוב בבחירה החמישית כמובן שאפשר להביא שחקנים טובים, אבל אתה לא בוחר ראשון, וכשאתה לא בוחר ראשון אתה צריך להתפשר על מה שאף אחד לא לקח עדיין. שרלוט גם אחת המפסידות הגדולות, יורד 3 מקומות אחורה. פורטלנד משיגה אמנם שתי בחירות סיבוב ראשון, אבל גם זה בחירות 7 ו-14. על פי דיווחים שראיתי, יכול מאוד להיות שהם ינסו להשיג בעצם עם שתי הבחירות האלה בחירה אחת גבוהה יותר, בין אם זה עם סן אנטוניו, בין אם זה עם הוויזרד. השאלה אם גם הקבוצות האלה ירצו, כי הם גם במוד של בנייה מחדש. טורונטו מפסידה, ממפיס תחפש לעשות טרייד, ואני לא פוסל הרבה מאוד ניסיונות וחשיבה על טריידים פה גם במהלך סוף הלוטרי, אבל ראינו גם בשנים האחרונות שהיה הרבה מאוד דיווחים לגבי קבוצות שלא מאמינות או דראפטים חלשים, ואז פתאום שמגיע הקומביין ומגיעות השיחות האישיות והאימונים האישיים של הקבוצות, פתאום כל קבוצה מתאהבת באיזה שחקן וחושבת ששחקן מסוים יש לו פוטנציאל גדול, וראינו גם מדראפטים חלשים, כמו שאגב אמרו על הדראפט של דני אבדיה, שהוא יכול בסופו של דבר להתברר כדראפט חזק מאוד, ואי אפשר באמת לדעת עד שהשחקנים לא משחקים ונכנסים לסיטואציה בליגה, כמה הדראפט עצמו הוא עמוק, איכותי וטוב. כי בדרך כלל שמדברים על דראפט חלש, מדברים על זה שאין בחירת סיבוב ראשון, בחירה ראשונה מובהקת. זאת אומרת, שחקן שהוא בי פאר, בלי בכלל ספק, הבחירה הראשונה בדראפט. וכאן אנחנו מגיעים לשחקנים עצמם, ופה זה הופך להיות באמת באמת מעניין. כי בסוף, שמסתכלים על כל השחקנים כאן בדראפט,
אי אפשר לדעת באמת מי יהיה טוב, אבל למעט שחקן אחד שזה אלכסנדר סאר, שהוא הקונצנזוס מבחינת הרבה קבוצות בתור השחקן היחיד שאפשר להגיד שהוא בחירת טופ 3 כמעט ודאית, אין כאן קונצנזוס על פי הדיווחים אצל אף אחת מהקבוצות לגבי אף שחקן. זאת אומרת, יש קבוצות שרואות את ריזשה, שהוא גם צרפתי, שאמור להיבחר בטופ 2 כרגע על פי המוק דראפט. מאוד ארוך, מאוד אתלטי ושחקן נהדר שלדעתי אם יגיע לוויזארדס זה יכול להפוך להיות בעיה עבור דני אבדיה. אבל גם הוא, יש קבוצות שתופסות אותו בתור בחירה ראשונה, ובחלק מהקבוצות מדברים עליו יותר בתור בחירה 6-7. אז ככה שאין פה קונצנזוס לגבי כמעט כלום במהלך הדראפט הזה. אבל מה שיש כאן זה הרבה שחקנים שמשחקים בעמדת הסמול פורוורד לפחות בטופ 10, בין אם זה הולנד, בין אם זה בוזייליס, בין אם זה קודי וויליאמס, בין אם זה קנכט, שהוא אגב אולי יותר סגנון שונה של קורי קיספרט, נגיד את זה ככה, אבל אני גם לא בטוח בכלל שהוא בחירת טופ 3. עכשיו העניין מבחינת דני זה שיכול מאוד להיות שאחד מהשחקנים פה ירשים מאוד בכל מה שקשור לוורקאוט בדראפט, ומה שאותי יותר מדאיג זה ששחקן כמו ריזשה יגיע לוויזארדס, אבל הוא יגיע כשקל קוזמה עדיין לא עבר בטרייד. כי אם קל קוזמה לא עובר בטרייד, אין מה לעשות, דני נמצא בבעיה, כי יש יותר מדי פורוורדים. גם קוליבאלי, גם דני, גם קוזמה, גם ריזשה, שחקנים שצריכים לקבל את הכדור, ועל זה תוסיפו את הירדן ברכות וקורי קיספרטים של הקבוצה. וכן, אתה בבעיה. עכשיו, נכון שהיום הכדורסל, הרבה מהכדורסל הוא כדורסל של פורוורדים, אבל אם ריזשה מגיע, אבל מצד שני, קוזמה נשאר, אז אני דואג. אם ריזשה מגיע וקוזמה לא נשאר, אני לא יודע אם אני דואג פחות, כי אז זה אומר שכרגע הוויזארדס יותר מושקעים בריזשה, שהוא הבחירה השנייה בדראפט, והם צריכים לפתח אותו ולתת לו את הבמה ולתת לו את הכדור. אני מקווה שבמקרה הזה דני יעבור להיות יותר המוביל כדור השני, כמו שראינו בחצי השני של העונה, והוא הוכיח שהוא יכול לעשות את זה בצורה טובה, בפרודקטיביות טובה. אז אני מאוד מאוד חצוי פה, מאוד מאוד חצוי, אבל עדיין מוקדם להחליט מה אנחנו אוהבים יותר, מה אנחנו פחות אוהבים, גם כי אנחנו לא יודעים איך ההתאמה תהיה, וגם כי אנחנו לא יודעים איך הוויזארדס יפעלו. אבל אחד השחקנים שאני אישית מאוד רציתי שיגיע לוויזארדס, אבל כרגע הוא מאוד מאוד יורד בכל מה שקשור לדרפטים, זה ניקולה טופיץ' שמשחק בכוכב האדום, אבל כרגע הוא נפצע שוב בברך ויכול מאוד להיות, אני עוד לא יודע מה חומרת הפציעה, אבל יכול להיות מאוד שזאת פציעה קשה, פציעה ללא מגע, אבל יכול להיות שהוויזארדס דווקא ינסו להשיג בחירת סיבוב ראשון בסוף של הלוטרי או איפשהו באזורים 14 עד 20 כזה, במידה והוא ייפול לשם דווקא בשביל להביא אותו. אני חושב שזה יכולה להיות התאמה טובה. הייתי מאוד רוצה לראות גארד מגיע לוויזארדס או סנטר, אני לא בטוח בכלל שהם יעשו את זה, הם בסוף יבחרו את מי שהוא השחקן הכי טוב כרגע שהם חושבים על הלוח, רק אני מקווה מאוד שזה לא יבוא על חשבונו של דני אבדיה. דעתי אלכסר יכול להיות התאמה נהדרת לצידו של דני, אבל שוב זה עוד ממש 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 מוקדם, ובואו נראה איך הדברים מתפתחים. בינתיים חברים, שיהיה לכם יום עצמאות שמח, ובואו לא ניקח לרגע כמובן מאליו את העובדה שאנחנו יכולים לשבת פה ולדבר על ספורט בזמן שהחיילים שלנו נלחמים בגבולות, במיוחד ביום כזה. עם ישראל חי, יאללה ביי.